עם ישראל, העם היהודי, אין לו מושג כזה שם של ייאוש. אין שום ייאוש אצל יהודי. כל הניסיון שבן אדם יעבור בחיים שלו, לא צריך לשבור אותו שום דבר בחיים שלו. ולכן הרמח"ל כותב בספר דעת תבונות, שזה מה שכתוב, וחנו אותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עודי אין לי נדר אחיך, מי אתה ריבונו של עולם? מה הגדולה שלך? מה המעלה שלך? תגלה לי אותך, תתגלה אליי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אתה רוצה לדעת מי אני? וחנו אותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. דורשים רבותינו עליהם השלום, אף על פי שהאדם הזה לפי המעשים לא חנון, אף על פי שהאדם הזה לא ראוי לרחמים. אני אחנון אותו ואני ארחם עליו, למה? כי אני יודע שבתוך תוכו הנשמה שלו קדושה וגבוהה ביותר, אבל היצר השתלט עליו. ולכן אנחנו אומרים בסליחות, כמו שאנחנו אומרים היום בלילה, השם השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקה. כותב רש"י, מה זה ערך אפיים? מעריך אפו לרשעים, למה? כי הוא אומר, אולי הם יחזרו בתשובה. יש אנשים, נשמות, שבאמת יש להם יצרה גדול, הקדוש ברוך הוא אומר, אולי יחזרו בתשובה. אז הקדוש ברוך הוא נותן תקווה לאדם. זה שהקדוש ברוך הוא משאיר את האדם בחיים שלו, אין לך ראיה גדולה ביותר שאסור לך להתייאש. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא היה מתייאש ממך, הוא היה כבר גוזר עליך ללכת לפעול עזאזל, זהו, היית מת. זה שאתה חי, זה ראיה ברורה שברור העולם מאמין בך ומחכה לך שתחזור בתשובה. לכן בן אדם שמתאבד, מה הוא עושה? אדם שמתאבד חס ושלום, הוא כופר במה? הוא כופר בכל התורה כולה. הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לבוא ולמחול ולסלוח לו. למה? הוא חושב שהקדוש ברוך הוא זה בשר ודם. בשר ודם, בן אדם שבא ופוגע בך ועושה לך נזק ופוגע בך אוצרות, כל החיים שלך אתה מנסה מה לשכוח שמה את כל מה שהוא עשה לך. לכן התורה אומרת לא תיקום ולא תיתור. למה? למה התורה מצווה את זה? כי זה קשה מאוד לא לנקום ולא לנתור. זאת אומרת שבן אדם בא, עובד על עצמו לא לנקום ולא לנתור, זה צריך לדעת, זה אצל בשר ודם, בין שתי בני אדם, זה דבר שיכול להיות לא לנקום ולא לנתור. אבל בינך לבין הקדוש ברוך הוא, זה שתי עולמות שונים, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא דרכיי דרככם. הקדוש ברוך הוא אומר, כרחוק מזרח ממערב, כרחוק שמיים מן הארץ, כך רחקו מחשבותיי ממחשבותיכם, דרכיי מדרככם. ברגע שאתה מתייאש ומתאבד, או חס ושלום בן אדם לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול למחול לו, הוא כופר במלכותו של הקדוש ברוך הוא. הוא ממעט כביכול חס ושלום את מה? את המלכות של הקדוש ברוך הוא. מלך, שזה הקדוש ברוך הוא כשירצה, הוא מבטל את כל החוקים, את כל המשפטים. חנותי את אשר אחון, ריחמתי את אשר ארחם, אבל ריבונו של עולם, מידת הדין, מידת הדין לא עשה עבירות וחטאים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עכשיו מבטל הכל. כמו להבדיל אלף הבדלות, נשיא שרוצה, בא, עושה חנינה, מידה נשפט ל-20-30 שנה, הוא מבטל את הכל. מה איך? נשיא. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מלך מלכי המלכים, בורא עולם. כשהוא רוצה, מה הוא עושה מהרמח"ל? מבטל את כל הדינים, כל החוקים, כל המשפטים. למה? כי הוא יודע את אשר יש בליבו של האדם. אז אם האדם עושה השתדלות לקדוש ברוך הוא, בוודאי שאין שום ייאוש בעולם כלל, הוא יכול לחזור בתשובה בכל רגע. בכל רגע האדם יכול לחזור בתשובה. לכן מי שמתאבד מה הוא עושה? הוא כופר בכוחו של הקדוש ברוך הוא, אומר, הקדוש ברוך הוא לא יכול למחול. למה? כי הוא כמו בשר ודם. אין לך כפירה גדולה ביותר, יותר מהדבר הזה. לכן אומר הרמח"ל, כשיגיע הזמן והרגע שהקדוש ברוך הוא ירצה לגרול אותנו, אבל פי שלא יהיה זכויות בישראל, אלא רק בחלק, אולי חלק, אולי כן, אולי לא, בעזרת השם שנזכה כולנו לחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יכול לבוא ולגרול איתנו, מי שיהיה לו זכות וחלק, להיות ברכבת הזאת של החזרה בתשובה. כמו שנאמר, למעני, למעני אעשה, אמר אדוני. אז זאת אומרת, בשבילכם אתם לא רואים כולכם, אבל למעני, למעני, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני ארצה, אני גואל אתכם. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם.